רעות היקרה, היום יום הולדת וכולנו שמחים איתך, ואני קודם כל רוצה לאחל לך בריאות טובה ונחת והמשך עשייה פורה. שאנחנו מסתכלים לאן הגעת עד היום ומה ההישגים, אז אנחנו יכולים לזקוף לזכותך ולזכות אלי גם משפחה מפוארת, ילדים מקסימים, בהיבט המקצועי הישגים. יחד איתי בנית את החברה מאלף ותראי לאן שהגענו, ולך יש חלק מאוד משמעותי. אני רוצה לאחל לך עוד הרבה שנים של ביחד, עוד הרבה שנים של זוגיות טובה עם אלי, עוד הרבה שנים של בריאות ונחת מהילדים, נלווה אותם ביחד בכל ההישגים, ושרק יהיו לנו בשורות טובות ושמחות. רעות היא ילדה אהובה שלי. אני מאחלת לך היום המון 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 מזל טוב. את בת 45, וואו, כבר את ילדה גדולה גדולה גדולה. מאחלת לך שתמיד תהיי בריאה, בריאה בגוף, בנפש, שתהיי מאושרת, שתהיי שמחה, שתצליחי בכל אשר את עושה, ושבעזרת השם תעשית גם את הדברים שאת אוהבת. אנחנו אוהבים אתכם. אליקו, חתן אהוב שלי, ויונתן ונועם, עומר ועמית, ילדים אהובים. סיימתם את שנת הלימודים, מאחלת לכם שתהיה לכם חופשה נעימה, שתיסעו מחר בשלום ותחזרו בשלום. אתם אוהבים את דובאי, שתהנו ושיהיה לכם הכי כיף בעולם. רעות, אני מנשקת ומחבקת אותך. את ילדה שכל אחד היה רוצה. מעבר לכך, אנחנו עוקבים אחרי יונתן, שהוא הבן הבכור שלך והנכד הבכור שלנו. ואני רואה את השינוי המדהים שחל בו, שהוא הפך להיות לגבר, שהוא מתאמן לקראת הצבא, לוקח ברצינות הלימודים, לוקח ברצינות עבודה שהוא עובד. ולכן אנחנו רוצים מיונתן להגיד לך שאנחנו, גם אילנה וגם אני, רוצים להעניק לך אוטו כמתנה, גם לקראת הגיוס, גם לאור העובדה שאתה בתקופה האחרונה מתאמן לקראת הצבא, ואנחנו רוצים שאתה תהיה עצמאי. לכן בחרנו לתת לך רכב. אתה צריך לנהוג בו בזהירות רבה, הנסיעה לכביש זה לא צחוק, ואתה תוכל גם לסייע בלהסיע את האחים שלך ואת האחיות. סך הכל מאיתנו באהבה רבה. תודה. עכשיו יונתן, ילד גדול שלי, נכד בכור שלי, מאחלת לך הצלחה, סיום שנת הלימודים, בעזרת השם. הפכת להיות גבר אחראי ועם הרבה ביטחון, ואני מקווה שתמשיך להיות כזה עם אחריות, ממש גבר. התבגרת, סבא וסבתא הפתיעו אותך וקנו לך רכב, שתיסע בדרכים ישרות, תרתי משמע, ושתדע שכביש זה לא משחק, זה סכנה גם. שתיסע בזהירות ותיסע בדרכים טובות, בזהירות, בזהירות, וסע לאט. ואני מאחלת לך שתמיד יהיה לך רק טוב. סבא וסבתא תמיד כאן, אחריכם כולכם, גם אתה נועם. אני רוצה שתהיו שמחים ומאושרים ושתצליחו. זה מה שאנחנו רוצים, שתלמדו, שתהיו ילדים טובים ושתהיו אחראים, מאושרים, ותמיד תלכו כולכם בדרכים טובות. אוהבת אתכם. יונתן, הקטן. ברכות על הרכב החדש שסבא וסבתא פינקו אותך. איזה סבא וסבתא, יאללה, חבל על הזמן. תעשה חיים עם הרכב, תדע שאתה הנהג של האחים שלך. הרכב הוא לא רק שלך, הוא גם של האחים שלך. ואם עמית עושה לך, שומע? תקפיץ אותי, אתה מחויב להקפיץ אותה. שמעת? זהו. ואם נועם רוצה לחזור ב2 בלילה, אבא הלך לישון, אתה הולך להביא אותו. אז תיסע בזהירות, כי אתה יודע שאמא שלך, מרוקו לא קטנה, חצי טעות
היא מחרימה לך את המפתחות. אז דיר בלק, בלי שפשופים באוטו, שמור על עצמך, לא לעלות על הכביש, גם אם הרחת אלכוהול, בלי טעויות, אין מקום לטעויות. אוהבים אותך, אוהבים את כולכם, תודה לסבא וסבתא.